עבר את זה בווידאו. כן. מה, אני גמר, או, אה? משהו, משהו. מה קורה פה? מי יוקאי כמעט כאן? עשיתי קולי כנפלות מי. יש שם עוד. אה, לא, זה תור של רמזור אחד. Johan on sitten siellä, siellä tosi pitkä jono syntyy tuolla tiellä, kun ei voi ajaa nopeasti. Pitkä letka, sanotaan letka.